שלום לכולם, שוב תודה שאתם איתי. בסרטון שעבר הראיתי לכם איך אנחנו יכולים לפתוח ולעורר את מרידיאן הלב שמתחיל בחזה ומסתיים בזרת. היום אנחנו נדבר על מרידיאן הריאות. מרידיאן הריאות גם הוא מתחיל בחזה, עולה גם בחלקה הפנימי של היד ומסתיים באגודל. הרעיון עובד באותו עיקרון, אנחנו רוצים לטפוח על המרידיאן, אנחנו רוצים לחמם את היד, להזרים את הצ'י, ובואו נראה את זה בכמה תרגילים פשוטים. אני אוהב להתחיל בנקישות של האגודלים. אני מניח את האגודלים במקביל אחד אל השני, ומתחיל בנקישות. אני יכול להתחיל בנקישות רכות, ומשם להגביר את העוצמה. נקודת הקצה של המרידיאן נמצאת ממש בקצה האגודל, ולכן הנקישות האלה מעוררות את המרידיאן בעוצמה ממש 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 גדולה. אני יכול לעשות 50-60 כאלה, או לספור בלב עד 20 נגיד, לאט לאט, וזה בהחלט מספיק. דבר נוסף, כמו שעשינו עם הלב, נעשה עם הריאות. אני פשוט מניח את היד, מתחיל פה, מהשקע, ומושך כלפי מטה עד קצה האגודל, עם טיפה לחץ על היד. מזרים את הצ'י אל הקצוות. אני עושה מזה כ10 פעמים. השלב הבא, אני יכול לעבוד בצורה ממוקדת רק על החלק האחרון של המרידיאן, פשוט לשפשף חזק עם היד כלפי קצה האגודל. הרבה פעמים אני רואה אנשים שנוטים לעשות ככה, פותחים את היד ועושים ככה, פחות טוב לנו, אנחנו רוצים את החלק הזה להמריץ. אז אפשר לעשות תפיחות של האגודלים, אפשר לעשות את התנועה הארוכה, ואפשר לעשות את התנועה הקצרה. דבר נוסף שאנחנו רוצים לעשות בשביל לפתוח את המרידיאן, לעורר את נקודת ההתחלה שלו. השער הגדול של הריאות נמצא פה בשקע. יש פה 2 נקודות דיקור, אני לא רוצה לסבך אתכם באיך למצוא אותם, אני יכול לעשות את זה בצורה נורא פשוטה, או בתפיחות, כמובן לשתי הצדדים, אבל להרבות בתפיחות. אני מדבר איתכם על 50, 60, 100 תפיחות. ולא לחסוך בעוצמה. או אם אני רוצה עבודה יותר רכה, אני פשוט מניח את קצות האצבעות שלי פה ומגלגל. מה שחשוב זה שאם אני מגלגל לכיוון אחד, נזכור גם לגלגל לכיוון ההפוך. אז לסיכום, יש לנו תפיחות, יש לנו את העבודה הארוכה, את העבודה הקצרה, ולעורר את נקודת הפתיחה של המרידיאן, או על ידי עיסוי משני הכיוונים, או שוב, על ידי תפיחות. תודה לכם שהייתם איתי, לשמור על ריאות פתוחות, שנמשיך לנשום ולנשום טוב, שיהיה לנו ימים שקטים וטובים.